אותי ותודה שגרתם עוד סרטון בהם. זה סרטון איך עושים לק. אני יודעת שזה קצת טיפשי, אבל כאילו יש כאלה שיודעות למרוח, אבל כאילו הן לא יודעות ממש למרוח כמו שלי, ובמיוחד שהלק שלי יצא כמעט, אז אני צריכה לשים לק חדש, אז אם אני אראה לכם. אז אני אשתמש בלק הזה של ביוטיקר, מספר 126, אחר כך אני אשתמש בלק הזה של ביוטיקר, לק שקוף, מספר 2. אז בואו נתחיל. אוקיי. ככה זה נראה. סתם, למה אני מדבר חלש? אז שמתי בכל היד הזאת. אוף, נברח. דקה. טוב, אז עכשיו נחכה לייבוש של כמה דקות עד שזה יתייבש, ואז נעבור ללק, כאילו ללק השקוף הזה, ואז אחר כך נחזור ליד הזאת. אז ביי. מספר 126, שתדעו. הנה רואים רשום לק. ככה זה נראה. ביי. טוב, אז אחרי שאני בודקת אם הלק יתייבש, ואין כלום באצבע, אז אפשר להתחיל לשים. אפשר לשים את הלק הזה. טוב, אז עכשיו אני שמה ליד השנייה. טוב, אז לא יצא לי אחרי משהו. טוב, אז אני אחזור לתצוגה רגילה. טוב, אז חזרתי. אופס. טוב, אז חזרתי לתצוגה רגילה, וככה זה נראה. לא יצא לי הכי טוב שיש, אבל כאילו, רק באצבע הזאת, ובאצבע הזאת, יצאתי מהקווים. פה לא יצאתי בכלל, זה היה הלק שלי, ובסוף אני לא שמה את זה, כי לא כזה בא לי. אז רציתי רק את זה, וזה היה כאילו להראות לכם איך לשים לק נכון, ויש כאלה שמוסיפים נצנצים וכל הדברים. זה, אבל אני לא מוסיפה. אז זה סתם. זה היה הסרטון שלי, אז אם אהבתם תעשו לייק, ותודה רבה, להתראות.